בוקר טוב, אני לא יודע איך פותחים, אני לא יודע איך פותחים יום בימים אלו. מוטי אביאם, שאני עובד איתו, שלח לי סתם הודעה בעיני כתבויות, הלוך חזור, הוא כותב בוקר טוב בסוגריים סימן שאלה. בפרט ספציפית אני היום, כי אני רוצה להקדיש את ה... סליחה. את הסיור ואת הלימוד הזה, את הטיול הזה, לזכרו של אייל ברקוביץ', אייל מאיר ברקוביץ', שנהרג אתמול, אני מניח. אני, את האמת, אותו לא כל כך... מה? הבן ששמעיה. הבן, אני פחות, אותו פחות הכרתי, אבל אני מכיר את ההורים שלו. שמעיה ברקוביץ' וריקי ברקוביץ', מסוסיה. אז אני אגיד לכם איך אני מכיר אותם, וכאילו מה, אני חושב שזה מכובד, סליחה, מכובד לי להקדיש את זה לזכרו. שמעיה היה הרבה שנים מדריך ומנהל מרכז סיור סוסיה, עשה עוד כל מיני דברים בחיים, עושה עוד כל מיני דברים בחיים, ואשתו ריקי היא, הקשר שלי אליהם זה דרכה, היא הייתה רכזת טיולים של בית ספר סוסיה, והיא פנתה אליי ב-2015, אני רוצה לעשות חפירה לילדים של הבית ספר של סוסיה, באתר סוסיה. ומינואר 2015, אני חופר בימים כתיקונם, פעם בשבוע, אני חופר עם הילדים של סוסיה, עם מ-א' עד כמה שזה לא יהיה, באתר סוסיה. מאז היא כבר נעשתה מנהלת של בית הספר, ואני מניח שהבן שלהם היה בדמותם באיזשהו מקום, אז נקדיש את זה, את הלימוד ואת הסיור לזכרו. אז המצב בלי פרשנויות, בסדר? רק לגבי אייל מאיר ברקוביץ', תבינו שהוא נהרג עם אייזנקוט, עם גל. הבוקר קיבלתי פה הודעה בעבודה שמישהו מהעבודה שלי גם נהרג. זה עדיין לא מגיע לתקשורת, תבינו שהמצב שהמשפחות יודעות מתרגלים ללוויות, אבל המערכת שדובר צה"ל לא עומדת בקצב. שמעיה, אמרתי שהיה בבאר שבע, בעזרה, אני בתשמ"ז 87 הייתי קומונר בבאר שבע, בבני עקיבא. באיזשהו שלב האופניים שלי נגנבו, והוא שמע על זה איכשהו, נתן לי את האופניים שלו. ועד לאורך כל השנים, ב-2008 היינו צריכים לנסוע לאיזשהו מקום, לסדר את האזרחות לילדים שלי בארצות הברית, משפחה מבורכת, וצריך, הבנתי שמיני ון רגיל כזה לא מסתדר, ואני צריך את כמו אמבולנסים, את הפול סייז ון. הגעתי אליו, והוא שלח אותי בדיוק לאיזה חברה לזכור בארצות הברית. ועד לאורך השנים יש קשר, באמת, בן אדם צנוע, ענב, הוא גם מורד, הוא פרויקטור גדול, הוא קורס מורה דרך, הוא מורה דרך, בקורס יש מורה דרך, דוגמה שעידו מאושר שלנו, שהוא קצין אג"ם היום, מאוד מאוד פעיל בכל המלחמה הזאת. כשעידו עשה קורס מורה דרך, אז את כל הסיור ב... מרחב באר שבע, אז שמעיה עשה שם את זה? אני חושב שמספיק. כן. זה פשוט היה לי קשה, כי שמעיה פרסם את המודעת אבל הרשמית בפייסבוק, וזה עדיין. ואני מחפש את ה... אני מחפש את הפרטים, אז פשוט שלחתי את זה לדורון סערבי, שהוא היושב ראש של העמותה, דוקטור סערבי, שהוא ראש העמותה של סוסיה, והוא אמר לי בדיוק. אחר כך זה התפרסם כבר בצורה מסודרת, כבר יצא ראיתי בוויינט את ההודעה. יהיו זכרו ברוך, ולכולנו יש פעם לוחמים שם, וגם דווקא אני יושב פה לציין את כל אנשי התחזוקה והלוגיסטיקה, שהם אלה שמחזיקים את כל הכלים, ומי שיודע על חבר'ה מכונאים שמוכנים ללכת להתגייס בחזרה, שיפנה אליי, אני אחבר אותו למאגר שמחפש את האנשים האלה. תודה.
לענייננו, אני פשוט עוצמת, היינו מתחילים ללכת ככה קצת בשביל להתחמם, כי יש לנו עוד הרבה הליכה לפנינו היום, אבל פשוט את הספרים הכבדים יותר, אני רוצה לחסוך לעצמי לסחוב, אז אני רק אציין אותם ואז נשאיר אותם באוטו. מערכת המים של סרטבה, שמורכבת משלוש אמות מים שונות שנדבר עליהן בהמשך, נזכרה על ידי דוד עמית, זיכרונו לברכה, בן אדם הראשון שאצלו חפרתי, נמצאת בספר הזה, אנחנו נדבר על מה כתוב פה, ואנחנו נציג את הסרטוטים גם. עוד ספר כבד שאני חוסך לעצמי לסחוב, זה כמובן את זה, שבלי זה לא היינו פה מן הסתם. אבל נעשה תקציר העניינים. מי שעוד רוצה ללמוד על המקום, אז יש סדרה של מאמרים שנוגעים באופן ספציפי לסרטבה ובאופן כללי למבצרי המדבר, ואני אזכיר בקצרה את מה שהם אומרים בקתדרה ובקדמוניות. את קדמוניות אני אביא איתי, כי קדמוניות זה קל יותר. והספר הכי, בוא נגיד, מי שרוצה לסכם את כל הדברים בצורה הכי מסודרת, הכי מקיפה, ידידנו אדם זרטל, בצורה מלחמת יום כיפור. כן, הוא התגלגל לארכיאולוגיה בגלל המלחמה, בגלל שהוא נפצע. אז אתם רואים, כן, אתם מזהים גם את המקום על התמונה. אז פה יש סקירה די רחבה של כל מה ש... גם המקורות ההיסטוריים וגם הממצא, ואת זה ניקח איתנו. אני יכול להגיד, זה קתדרה 22, 23, 27 וכן הלאה. מי שרוצה גם שיכול לכתוב לי, ואני אשלח גם את הביבליוגרפיה. אבל הכי מומלץ להתחיל ולגמור עם זה, בסדר? טוב, בוא נעשה ככה. טוב, יאללה, אפשר להתחיל לעלות. מבחינת מסלול, מה שאנחנו נעשה ככה, אנחנו עולים עם השביל הירוק פה למעלה, מגיעים לכתף הימנית של הסרטבה, מקיפים אותה מצד ימין. אני מקווה שבמסגרת הזאת אנחנו נוכל להמשיך עוד חצי קילומטר הלאה מערבה, מעבר למבצר, אל הסיפון, כי לא רואים הרבה דברים כאלה, והרבה פעמים שמגיעים לפה מפספסים את הנקודה הזאת. חוזרים חצי קילומטר, עולים לפסגה למעלה, ויורדים לאורך הצד הזה, וחוזרים לנקודה הזאת. בסדר? אז יאללה, נצא ישר להתחיל לעלות. תוך כדי שאתם נושמים רגע, א', תסתכלו על הדיה שמטפסת לה. וכמה מילים, דברים שניגע בהם בהמשך. אנחנו נמצאים על למעשה רכס, כן? שבולט, אתם יכולים לראות איך יפה מאוד, איך הוא בולט לתוך בקעת הירדן, מאחורינו, שנקרא קורון סרטבה, הקרניים של סרטבה ברבים, כי יש לנו את הקרן הזאת ואת הקרן הזאת, בערבית. ומה שאני רוצה להגיד פה שנייה, זה אני לא חושב שנצליח לראות את זה, אם כן אז יופי לנו, אבל ההר עצמו, בערך ברדיו שאנחנו נמצאים בו, מוקף בשתי מערכות מצור, כלומר שני גדרות מקיפות, שהארכיאולוגים, כמה שסקרו, בעיקר אדם זרטל, עשו את זה גם לפניו, זאב משל, בתחילת שנות ה-70, אבל אי אפשר לעקוב אחרי רצף שלם של אותם שתי חגורות שמקיפות. מי שרואה שם, הסרטבה כבר מציץ, אנחנו בטווח, קצת מחוץ לטווח, מטווחי קשת. והשאר, גם, הרי אחד מהדברים שאתה מסתכל על דברים על פני השטח, השאלה שלך, מה ממה שאתה רואה, כמה אחוזים זה ממה שזה היה במקור? כלומר, האם יכול להיות שהייתה פה חומה מקיפה דייק, או קרקום בעברית, שמקיף את כל ההר, והוא התפורר עם הזמן? ההשערה היא שבגלל השרידים המאוד מקוטעים והמאוד נמוכים, שכנראה לא היה. אנחנו מכירים את זה יפה כמובן במצדה, בנרבתה, וביודפת למשל אין כזה דבר.
רק שמירה מסביב. אבל פה הייתה איזושהי מערכת או שתי מערכות, השאלה אם זה שתי מערכות שהיו תפקדו במקביל או אחת אחרי השנייה, אף אחד לא יודע. כנראה שהם לא נבנו מעולם, לא הספיקו להיגמר לפני שהם כבר לא היו רלוונטיות לאותו מצור על ההר למעלה. שאלות עד לכאן? נשמתם? שתיתם? יאללה. זה ספציפית, זה להב מגל, ברונזה ברזל מאוחר יותר. יש לו פרופיל טרפזי כזה במקור. יכולים לראות שזה ארוך, יש לו בטן קטנה בצד, זה אומר שזה באמת היה כלי. ואתם רואים את ההתזות לאורך ככה. ובסוף אפשר לראות שיש פה גם שברור. אתם רואים מין נגיעות כאלה, שהם, פה זה נשבר אחר כך, כן? אבל, וזה במקור היה משובץ בזה עצם או, או בעץ, וזה היה חלק מלאב מגל. זה מתבלה, העיקר ממה ישר עושה חדש. רק אומר לכם שלפני בערך 3,000-4,000 שנה גידלו פה איזשהם דגנים, או לפחות קצרו פה איזשהם דגנים, בואו נדייק. לא הבאת את זה מהבית. גראבן זה לא מילול, זה הורסט, זה הרמה גיאולוגית, וגראבן זה השקיעה גיאולוגית של אזור מאוד מסוים. איפה אנחנו מגיעים, מכירים עוד הורסטים בארץ? תבור. איפה עוד? באילת. אילת, שם הר, תן הר. אל תזרוק. הר שלמה, מצדה כמובן. כל מיני הרים כאלה שהם פתאום נורא בולטים מעל הסביבה, זה בגלל שיש איזה שברים גיאולוגיים, אתם רואים, כל זה ירד, נכון? אבל זה ספציפית עלה. מה שנותן לו כמובן את היתרון הטופוגרפי, הצבאי והביצורי שאנחנו כולנו מרגישים היטב ברגליים עכשיו. וזה, אין פה טל, כלומר, הסלע מגיע עד לשם למעלה. זה הכל הרמה גיאולוגית שאנחנו מעפילים עליה. אתם יכולים לראות, פה למשל אפשר לראות מאוד יפה את השכבות הגיאולוגיות, נכון? שרצות, אנחנו יושבים על אחת והיא רצה פה בגובה הזה. מה ששווה להסתכל מפה בקטע הזה, אתם רואים את הקו שמעל בורות המים. רואים אותו? כן. זאת שכבה גיאולוגית, כן? למה בורות המים נמצאים שם? כי הסלע מתחת הוא אטום יותר? לא. לא, לא, לא. אל תתנו למדריכי טיולים ולבל לכם את המוח, גם אם אתם מדריכי טיולים בעצמכם. זה עניין מאוד טכני. אין פה שכבות, וכל המים שיש פה זה מי נגר. כל אגירת המים פה היא מי נגר, אין פה מעיינות. מה שהבנאים חיפשו את השכבה הקשה כדי לבנות מתחתיה בור גדול. אז לקחו, תפסו את השכבה הזאת, אמרו, או יופי, הנה, תשמש לנו גג. ואז מתחתיה הם חפרו את בורות המים. כמובן שבורות המים מטויחים כדי לא לאבד, אבל זה פשוט הגג של בורות המים, זה השכבה הזאת, כן? כי יש פה כמה שכבות. יש פה מערכת של... אנחנו נדבר על, אני אדבר על כל מערכות אגירת המים, כן. אתה רוצה לדבר על... הם מגיעות לכאן יותר? אחד בישלח, מסבני ישראל, יעקב? יאללה. אנחנו נראה את זה יותר יפה מלמעלה, אבל אתם יכולים לראות... את המחרוק, את הרכס שעולה שמה. אגב, למטיבי עניין, לפסגה התחתונה של המחרוק, יש שם שלושה מגדלים בתקופת הברזל 2, שבנויות על עיר ברונזה קדומה ענקית מבוצרת. שוב, איפה זה? אתם רואים את הרכס הזה עם המצוק הבולט? מאחרי השן, בדיוק מאחרי השן, זה המחרוק. והפסגה הנמוכה יותר, כלומר, זה נראה מפה די נמוך, אבל מלמטה זה בולט. יש שם עיר ברונזה קדומה מבוצרת, וגם, כמו שאמרנו, מגדלים מתקופת הברזל 2, מתקופת ממלכת ישראל. וזה יושב לאורך נחל תרצה, ואדי פארה. ואדי פארה שמתחיל מעיינות בידן, שהיינו שם לפני שנה בערך, ויורד פה, ונשפך פה לירדן. אתם יכולים לראות איך א' הוא חותך כאן, את כל ה... ומרחיב את ה... פשט ההצפה הזה של נחל תרצה, דוחף את האדמה לכיוון הירדן עצמו שנמצא שם. אפשר לראות מאוד יפה את הרור,
לא, רגע, הפוך. הרור והזור. הרור והזור. הזור למטה זה גאון הירדן. מה זה הרור והזור? אפשר, אפשר, בוא, עוד קצת גיאולוגיה. אתם יכולים לראות שאיפה שכל המטעים, מטעי התמרים היפים האלה, אם תמשיכו את הקו הזה לתוך ירדן ותראו איפה שהחממות בצד השני, זה בערך באותו גובה. זה קרקעית של אגם הלשון המפורסם, שהיה פה לפני 20,000 שנה בערך. הוא אגם מאוד צעיר במונחים גיאולוגיים. אבל הוא התיישב פה על סדרה של כל מיני אגמים והצפות והשקעות של כל מיני קרקעות, ולמעשה כל האדמה הזאת נסחפה בה לפני 20,000-30,000 שנה לתוך המקום הזה. כאשר האגם הזה יורד, נוצר הירדן פעם ראשונה. כלומר, הכינרת מצד אחד, ים המלח מצד שני, וההתחתרות של הירדן מתחתרת בתוך הקרקעית של אותו אגם שהתייבש, וזה מה שיוצר את המשטח הנמוך יותר, שהוא גאון הירדן. שם, למה גאון הירדן? כי הירדן יכול לגאות בו. מי שראה את זה ב-92 וב-2003. יקירת ויר, משרת לנו. כן, אז ממש ראו איך שזה שטחים מאוד גדולים שם מוצפים במים. אז זה הרור והזור, גאון הירדן. עכשיו, מה שאפשר, קשה לראות, אבל... מעבר היבוק. מעבר היבוק, כן? מציץ שם. מציץ שם, מי שמצליח לראות יש שם איזה... פער בערים, זה פרשת שבוע קודמת. ויש לך קודמת, כן. אז זה מעבר יבוק, מחניים, ובכלל, כל הנקודה הזאת היא נקודת מעבר, כי ברגע שיש נחל שדוחף גם היבוק וגם נחל תרצה שדוחפים אדמה, יוצר שיפוע יותר נוח לעבור את הירדן. ואלה מה הבעיות הירדן שחוצות פה ועולות כמובן במה שנקרא בתנ"ך דרך מבוא השמש שעולה. בני ישראל, שמעמד הר הכללה, עולים בדרך מבוא השמש לשכם. זאת הדרך הטבעית. מישהו עוד נקודה היסטורית מעניינת, נסחף לכל מיני כיוונים. נקודה מעניינת על הדרך הזאת, על דרך מבוא השמש, מי שיורד ממנה, מישהו יודע? שיורד בדרך מבוא... מה? הנסיגה של העות'מאנים. הנסיגה של העות'מאנים... הם הטבח. כאשר העות'מאנים נסוגים מפני... הפריצה של אלנבי בקו האוג'וט ב... מתי זה? אפריל 17? אפריל 18? לא, זה כבר אחרי כיבוש ירושלים. כיבוש ירושלים הייתה... כן, אחרי, לא, זה אחרי, זה טקט אחרי. יש את קו האוג'וט... מה? הכניסה לירושלים זה היום. וואו. היום? היום בדיוק. הכניעה של ירושלים... הכניסה של אלנבי לירושלים. נכון, זה חנוכה, נכון. יש תיאורים מאוד יפים איך היהודים רואים את זה כאת אלנבי כמשיח. אבל... עוד כמה חודשים אחר כך, כשהם עושים מערכה, כשהם הולכים ליפול במערכה, אז מטולקר, קלקיליה, טולקר, עם שכם, הצבא הטורקי עובר לפה, ומגיעים לפה המטוסים הבריטים, פשוט מרססים אותם, והנהר פה הפך להיות בצבע אדום. מכיוון שהחלק, הדרך שעולה בחלק היותר גבוה היא דרך מאוד צרה ותלולה, ולעות'מאנים לא היה מקום לברוח. ואז הם פשוט עמדו בשיירה כזאת לאורך כל הנסוגו מהשומרון במטרה לברוח לעבר הירדן. וכמו שעמית אמר, המטוסים הבריטים פשוט תפרו אותם, ויש תמונות שפשוט שורה ארוכה מאוד של בהמות ועגלות ורכבים ומסעיות של העות'מאנים שנהרסו שם. מי שכן הצליח לסגת ולהוציא את האוגדה שלו מפה היה... כמאל אטאטורק. היה אוגדונר שהצליח להוציא את האוגדה שלו ולהוציא אותה לדמשק, וכמאל אטאטורק אחר כך מייסד את טורקיה המודרנית. עוד לא קראו לו אטאטורק הזה. יאללה, מוכנים? יאללה, אני. אז מטבעות חשמונאים הם מאוד מאוד נפוצים, מטבעות חשמונאים, כאילו זה, הם הצביעו המון המון פרוטות, זה דברים בערך בגודל כזה, לא רגולרי, ירוק מלוכלך כזה. אז בוא נגיד, תפתחו עיניים, סיכוי טוב שמישהו ימצא מטבע, אבל חרסים בטוח אפשר למצוא, הכל פה זרוע חרסים, זה ידית. שרוצה? לא,
אביר מנחם. תחזור על ההסבר. ידית. ידית. אתה מזהה איזה תקופה? כן, זה הכל, כל מה שיש פה באופן לא מפתיע, יש פה גם קצת ביזנטי וגם דברים אחרים, אבל מה שיש לנו פה זה הכל בית שני כמובן, יש לנו פה צ'ופצ'יק של הקומקום, כן, זרבובית כזאת, היה פה איזשהו פח, כלומר כלי, פח, כן, קד קטן כזה, שכלי הוא כלי מזיגה, כמו הקד של מוזגים ממנו. טי, טי, טי אנגלי? כן, כמו של הטי של האנגלי, כן? לא, שאתה מוזג, הרי מה עושים מהטיפות האנגלי? אתה מוזג לתוך כוס. מה עושים לנר, שמטיבים את הנרות, צריך למלא מתוך כלי מזיגה לתוך הכלי, לתוך הנר. זה הקד שמן של, של, של הקד קטן, קד קטן, כל הדברים האלה, כן? אז זה גם כן, זה כלי מזיגה, כלומר, יש איזה בקבוק כזה, זה יחסית די גדול. רק שנייה. לא, תמשיך עוד קצת ואז יש לך זווית למעלה. ואז פוסים בזה חור ומוסיפים זרבובית כזאת וזה זה. יש פה גם שפות של שני, מי שרוצה? אוויר, וואלה. יש פה שפות של שני קנקנים. הם שניהם בית שני, מה שמאפיין את הבית שני, אתם יכולים לראות, בהלניסטי באופן כללי, מאה השנייה השלישית לפני הספירה, השפה של הקנקן מקפלים את הלמעלה שלה, בצורה כזאת. ממש רואים קיפול כזה, מה שכמובן יוצר, יוצר חוזק ל, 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 לשפה, שזו הנקודה הכי שבירה, ואז אתם רואים פה שהקיפול יורד עוד למטה. אתם שהקיפול ממש יורד פה, זה 3 סנטימטר למטה, מתחת השפה, ואחר כך מה שקורה, שהקיפול עצמו נעלם ונשאר רק הרכס. בתחתית, זה, אתם יכולים לראות פה למשל, שפה אין קיפול, יש רק את הרכס. בתחתית הצוואר. זה קנקנים, בית שני, הכי קלאסי שיש. הצורה של הקנקן היא בגדול, היא, אנחנו קוראים לזה קנקן סק, כלומר יש איזה צוואר פה, ואז הוא מתרחב לכתפיים, ויורד בצורה אגסית כזאת כלפי מטה, כאשר הידיות, שתי ידיות להרים, יהיו על הכתפיים. תגידו ברור שזה חייב להיות הכתפיים, אבל נגיד בעות'מאני, הידיות הן בתחתית הצוואר. יש כל מיני אפשרויות לעשות את זה, אז זה קנקנים בית שני, לא מפתיע שהם פה. בורות המים, האמת, אנחנו נראה את זה, אנחנו נדבר, כשנגיע לסיפון, אנחנו נדבר על כל מערכת המים ואיך המים הגיעו. אבל אני מניח, האמת, בוא נתחיל, כמה אנשים לא היו בסרטבה לפני היום? יפה, אז עשינו את שלנו, כבר עשינו את שלנו להיום, אבל אתם כולכם הייתם במצדה ומכירים את, את בורות המים של מצדה, בורות המים של הרודיון, ארומה, כאשר הרעיון הוא ניקוז מי נגר. בסדר? בהרודיון יותר מורכב, אולי מילאו מהמה, אבל בוודאי במצדה זה מי נגר, שיטפונות שיורדים, תופסים את מי הנגר ומזרימים אותם אל תוך הבורות האלה. ויש לנו פה למעשה 4 קומות של בורות מים. זאת, אלה הגדולים ביותר. והם יושבים על עמות, שאנחנו נדבר בדיוק על כל המערכת, נראה לכולכם איך המערכת עובדת. אז זה 1 מהקומות, 3 קומות על המדרון, ועוד קומה של מה שיורד על הגגות בתוך המבצר למעלה. שהם לא נחשפו כי הם מתחת להריסות. אבל הרעיון די ברור, אתם יכולים לראות, אפילו פה ושם יכולים לראות את השרידים של, של הטיח, שאטם אותם, למשל בדיוק ממול שמה, יש, חוצבים דבר ראשון, אמרנו שאת השכיבה הקשה מלמעלה, חוצבים מתחת את, ה, את הבור, מתייחים, ושלוש שכבות של טיח, אחת החלקה, אחת יישור, והשלישית עטימה, וכל זה תופס את זה. הפרופיל, כמו שאתם רואים, הוא פרופיל טרפזי, כי זה הרבה יותר יציב, כן? אם היית עושה קירות ישרים, הם היו יותר נוטים להתפרק, אתה רוצה תקרה כמה שיותר צרה, ושטח איגום כמה שיותר גדול, כמובן שהבור במקור הגיע פחות יותר עד לפה. כל החלק הזה קרס כבר, כי הוא החלק שיותר מועד לקריסה בפתח. רק להבין? כן. הבור הזה התמלא?
רק מגשם? אנחנו, לא, הוא יורד, הוא מתמלאים מסדרה של תעלות. אני מנסה למצוא פה. מאוד קשה, אבל אני אראה לכם. אתם... פה אנחנו יכולים לפה במקום שבו... פה אנחנו לא נוכל לראות את האמה, מכיוון שההידרדרות במתלול הזה, במיוחד עם הרס המבצר מלמעלה, גמרה את התעלות ברובם. היתרון של תעלות מים, שברגע שיש לך נקודה, שתי נקודות אליהם, אתה יודע גם מה שקורה באמצע, כי זה פשוט עניין פיזיקלי של ירידת, של, של שיפוע המים. אז גם אם לא, גם יש נקודה פה ונקודה שם, אפשר לחבר. הגיע לפה אמת מים, זו שאלה. כן. בואו נדייק, אמת מים זה משהו, אתה מצא לזה, זה קיסריה, זה ירושלים, תעלת מים. בסדר? אופיינית, זה מה שתמצאו באמת בבית שני פה. גם בירושלים, זה כלי מאוד גס, מאוד פשוט. משהו כזה. אז זאת קערה וזה קנקן, זה בית שני וזה ביזנטי. וזה מה? זה מה? שאלה טובה. יש פה אגב גם ברזל מתחבא מתחת לכל זה. יותר קשה. ברזל כאילו מתקופת הברזל, כן? לא ב... מן הסתם, יכול להיות שיש פה גם... מן הסתם יש פה גם פריטי ברזל. מה שאני לא יודע להגיד על זה, מה שכן אני יודע להגיד עליו, שרואים שזה כלי שחוב... זה, זה שני צדים שחוברו אחד לשני. זווית כזאת אתה לא עושה באובניים, וזה הקוטר. אני לא אתפלא אם זה נר, שבר של נר, כי הרבה פעמים נרות עושים אותם ככה משני צדים. כמה עוד אנשים מאחורינו? אנחנו יודעים להגיד? מה? כן. משה עיניו. משה עיניו כתב מאסטר שהוא הרחבה למעשה של הדבר הזה, עם הרעיונות שלו. מה שאנחנו נסתכל פה זה רגע על מערכת המים. אז, לא, בואו נתחיל מהשטח. תסתכלו, אתם רואים מערכת מים? לא. מישהו רואה משהו ממערכת מים? אוקיי, אז רואים את זה, נכון? רואים שזה למעשה קיר רחב גדול, בסדר? שהוא מן הסתם נועד לשאת עליו משהו, את מערכת המים. עכשיו, חוץ מזה אתם רואים משהו שקשור לזה? רואים פה קו, שבקיר יש פה שני קו. לא, חוץ מזה. היה בור קודם. בור קודם, כן, זה לא מערכת מים, בור הוא בור. תסתכלו, יפה. תסתכלו עכשיו מהקצה הרחוק של הבנייה, תיקחו קו ימינה, תחצו את הדרך ותלכו בקו גובה ימינה. אתם רואים את הקו הזה שרץ עד לשם? נכון? נכון, יש שם קו? עוד פעם, מקצה הבנייה למעלה, קצה הבנייה העליון של הבנייה, קחו ימינה, תחצו את הדרך, ואז בקו גובה, אתם רואים לאורך כל הרכס יש איזשהו קו. פולס, נכון? תלכו לצד שני, נמוך יותר. אתם רואים את הקו הזה נמוך יותר שם? נכון? רואים שיש פה קו? לפחות שני קווים. זה מה שנשאר מתעלות המי הנגר שמנקזות את המים אל המבצר. מצדה זה לא בעיה, כי מצדה מקבלת למשל את המים שלה מהרמה שמעליה, ומי שמכיר בורות המים נמצאים בקו גובה של האוכף. ואז המים זורמים מהאוכף של מצדה לתוך הבורות, ושם אין בעיה. הורכב נאספים בצורה די דומה למה שקורה פה, למעשה מסביב לכל ג'בל מונטר, ושם... למעשה חצבו, זה מגיע עד לאוכף של אורקניה, והשאירו שם, חצבו מימין, חצבו משמאל, והשאירו תעלה בקו גובה של תעלות המים, שמקיפה את המבצר ונכנסת לבורות המים. פה הבעיה היא שהשטח של הרמה שקרובה למבצר,
לא מספיק כדי לאסוף מי נגר. לכן היו צריכים לעבור לא רק את האוכף שם, אלא גם את האוכף הזה. וכאן מה שבנו לדעת דוד עמית, יש פה שתי מערכות. המערכה הראשונה זה הקיר הברור הזה שאנחנו רואים, שלדעתו היה כמובן הרבה יותר גבוה, והגיע פחות או יותר לאיפה שהזיג הזה של הדרך, ומשם מקיף גם את כל הרמה הזאת, אוסף על הדרך עוד מים, ומגיע לאוכף שהיינו בו מקודם. חוץ מזה יש פה מערכת נוספת, שהיא בקושי רואים אותה, אבל אם אתם תסתכלו, אתם רואים בקצה השני בדיוק, אתם רואים שיש שם מין תעלה כזאת, אתם רואים? אם תסתכלו טוב, תראו שזה לא בקו של הקיר, אלא קצת מהצידה ממנו. תכווין אותנו, הדרך ו... אתם רואים את הקיר, כן? הקיר הארוך, שהוא מן הסתם גשר שנסע עליו עמה, או תעלה, בואו נדייק. בסדר? אבל אם תסתכלו בקצה הרחוק שלו, איפה שהדרך שם מטפסת כזה בצורה חומה, אתם תראו שיש כאילו מין תעלה כזאת שהולכת אלינו. רואים את זה? אז שמה זה תחילת הסיפון. הסיפון נמצא לצד הקיר הזה, והוא למעשה... מצד שמאל של השביל, שהם מצד שמאל של השביל, וזה למעשה פשוט מה שעשו, זה בנו תעלה, אבל סגרו אותה היטב היטב מכל הצדדים, בבנייה של אבנים, מחוזק מאוד בטיח, כמה שכבות של אבנים מחוזק מאוד בטיח, כאשר הרעיון הוא שהמים שמגיעים מהנגר שזורמים בגשם אל תוך התעלה לאורך המדרון, מתנקזים לשם, נכנסים לתעלה הזאת, ובכלים שלובים יוצאים פה באותו גובה. ואז מקיפים את את הרכס שוב פעם. בסדר? איפה, מה זה פה באותו גובה? איפה? למטה. פה, ממש איפה שהדרך עוברת. אז זה לא באותו גובה, זה לא מוכן. לא, יותר נמוך. זה, ההבדל הוא, יש מן הסתם איזה הבדל של כמה סנטימטרים, אבל לא, הוא לא באמת משנה. בין התעלה למעלה לה? בין פתח התעלה? לא, ההבדל הגובה הוא 12 מטר. כלומר, כאשר בין פתח התעלה שם לפתח התעלה פה, לבין התחתית למטה זה 12 מטר אנכי. כלומר, המים יורדים 12 מטר, ואז המים שמאחוריהם דוחפים אותם קדימה ומכניסים אותם, מוצאים אותם מהצד השני. ולא מצאו כי זה לא צינור. צינור הוא לא מספיק חזק, א', וב', הוא צר מדי. אתה חייב... הרי אנחנו מדברים על גשמים שיורדים. זה אירועים. הצינור הרבה יותר חזק מאשר... נכון, אבל צינור... הבעיה היא שם אתה מדבר פה על אירועי גשם. אתה צריך לתפוס את הגשם כשיש. בבית שאן יש לך מים זורמים כל הזמן, אז לא אכפת לך להזרים את זה בצינור. כי זה סורם 365. יש לכם פה סרטוט, זה סרטוט של ה... בואו נעשה את זה מוצפן. זה ככה, נכון? רגע, כן. אנחנו יושבים כאן, בסדר? וזה הסיפון, והנה התעלה שמובילה אליו. בסדר? וכאן יש לנו סרטוט של כל מערכת המים. אז הנה, הסיפון פה לפנינו, אנחנו נמצאים בנקודה הזאת, בסדר? כאשר התעלה מקיפה את כל הרסקונטרה, כל הדבר הזה. מקיפה את כל הדבר הזה מכל הצדדים שלו ואז מגיעה לנקודה פה, לסיפון וממשיך בתעלה דרומית לנו שמקיפה את כל זה עד לאוכף הבא שהיינו בו. זה לא תעלה צפונית? סליחה, צפונית, טעות שלי. סליחה, היא לא פונה דרומה פה, היא פונה פה צפונה ומקיפה את כל זה לאוכף שבאנו ממנו, ומשם לבורות המים שהיינו בהם. חתיכת מבצע. בסדר? מה נשאר מהסיפון? הסיפון עצמו ברובו קבור מתחת למפולות של הקיר. מה שאפשר שם לראות זה את הפתח בדיוק. מספיק הפתח כדי לראות את הדבר עצמו. חלק העליון אתה מתכוון. כן, חלק הרחוק. עכשיו זה... מה ש... המבצע מרשים, בסדר? הטכנולוגיה של לאסוף את המים, שתדע לאסוף את המים, כל השיפועים, הגשר הזה ספציפית וכל מערכת המים שפה,
היא חתיכת טכנולוגיה מאוד מרשימה שהבונים משקיעים. כן, לגמרי. קודם המהנדסים ואז גם הבונים, אני מתכוון באופן כללי. הבונה זה גם היזם, גם המהנדס וגם הפועל בסופו של דבר. והכל בראש אחד. שכשהמלך ירצה לשבת בשקט, כשרודפים אחריו, יהיה לו מים. שיהיה לך מים במבצר. רגע, רגע. המבצר שמה. אנחנו חוזרים אליו עוד רגע. אנחנו נגיע אליו? נגיע אליו. ואמרת מתקופת בית שני, נכון? בית שני, כן. איפה אתה? איפה... זה, התמונה הזאת, זה מצולם בדיוק משם. משם, זהו. כן, אם אתם רוצים לראות, זה תמונה... מי שרוצה יכול לקחת, לראות את הקטע הזה, אנחנו רואים בדיוק ממולנו. מי שקל רגליים ורוצה לרוץ לשם ולהשיג אותנו, בכיף. את הפתח של את התעלה, מה שאנחנו רואים מפה. כן. אתה לא רוצה, אתה רוצה לעשות את זה מלמעלה? שנייה, גם פה, נחזור את זה אחר כך. חבר'ה, מי שמרוכז, יש פה אדם מאוד מכובד, קוראים לו דני דורלכר. תסתכלו שם איפה שאדמה שלי מצביעה, בקצה של היישוב, גבעת ארנון 777, יש לו שם בית ו-200. מצד ימין, למעלה, על הקצה של הגדוע. של הגדוע, רכס איתמר. כן. בסדר? אחר כך מהכפר הערבי פה, במג'ל בני נעים, שהוא שולט על התחלה של כביש 5, הפנייה לכביש חוצה שומרון, עם המפגש של כביש אלון, מולנו, שנייה, את מפריעה, אחר כך זה שיעור פרטי. סליחה, מולנו למעלה, אתם רואים את המגדל, את הבתים המדורגים, יש שום מגדלים, ומצד שמאל זה כוסרה. תמשיכו לאט לאט לאט, האנטנות זה של מה שהבסיס מודיעין של קידה. קידה, שם זה הגבעות שנקרא קידה, איפה שגר נתן אלסון, איפה שגר דביר אביב. אש קודש. אש קודש, עדיעד, אחיה. לא, אני פה. הכל זה, כל הרשת. זהו, זה פה נעצור, כי אחר כך בדרום כבר אני לא רואה. אנחנו זה, אנחנו נעשה תצפית עוד פעם מראש המבצר. קוראים לזה דו פחמת הס... דבר למצלמה. רואים פה את העיגול הזה, רואים שהאבנים מפוצצות כזה, בגלל שהם היו בחום, אבני גיר מתפוצצות בחום. זה כבשן סיד. אז זה כבשן סיד. כלומר, שאתה מייצרים סיד, למה אתה צריך סיד? אתה א' לטיוח של כל מערכת המים, וגם הקירות עצמם היו מטויחים. מאוד מקובל אצל הורדוס והחשמונאים לטייח את הקירות. כן. אז מה שאתה עושה, אתה מייצר החום גבוה שהופך את הגיר לדו פחמת הסידה, אני לא זוכר בדיוק, זה, כלומר זה סיד חי, שם את זה במים, זה סיד כבוי, ועם זה אתה מטייח. אז זה חלק מכל מערך הבנייה של המבצר שם למעלה. אם לא, יש מי שיסחוב. יש רק חיית החורף, מרביב יש, מרביב יש. אתה רואה כבר עכשיו יש. וזה אחרי... תראים את הידיים עוד פעם, אתם רואים את היישוב? יפית, בסדר? אחר כך אתם רואים את היישוב פצאל. אנדרטת הביגה ומפגש הביגה מוסתרים מתחת בין פצאל ליפית. הלאה. הלאה. עבדי, זה נחל, עבדי אל אחמר, האדום, בסדר? הוא עולה עד לגיטית. בסדר, גיטית? הוא עולה למעלה עד לפה שדיברנו שם, עד מצד ימין של מג'ל בני נעים, לכיוון חיבת תינון שם, בסדר? אני חוזר אחורה, אזור התעשייה של... אזור התעשייה של מלא אפרים, מעליו היישוב מלא אפרים, מעליו, אני מגלה סיוע צבאי, זה הבסיס של אוגדה, הכי פעילה היום בעזה. 162. 162, עם תת אלוף איציק כהן. בסדר? קיבלת הנחל. עוד אחד. מכביש שלום. זה בהמשך, זו התעשייה. היישוב ולמעלה המיושבת הקטנה זה מפקדת האגודה של 162. הלאה. בין גיטית לבין מלא אפרים למעלה, תראו אותם את המגדל של מגדלים. שמאלה כוסרה. למעלה האנטנות של קידה, דיברנו על זה.
עכשיו תוספת למה שלא ראינו מקודם, זה מצד ימין, זה כל הרכס של הכביר של אלון מורה. עם האנטנה למעלה. בסדר, אלון מורה. עכשיו, נסתכל. זה לא הרכס הזה. זה לא הרכס? הרגדיר. אתם רואים עכשיו את הג'יפטליק. הג'יפטליק, הכניסה לנחל פרצה. מסודר. מצד שמאל, רואים מצד שמאל יש מסגד, אז זה בסיס חטיבת הבקעה והמתים. מותר לגז 417. מחנה אריה. בסדר? מצד ימין, יש שם כל מיני מטבחים מסודרים, דבר חדש, סידרו את זה. יש מחנה שנקרא גדי, היום בגדי יש שם מכינה. בסדר? ימינה, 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 ימינה. רגע, רק שנייה, תראה את התל באמצע, עמית. מי זה? מולך, תל סימדי, אתם רואים? של מי החצובה? בתוך המטעים, בכיוון שלנו יש איזו גבעה קרחת. זה שמימין, אוקיי, שמצד שמאל, תחזור רגע למחנה, שהפינה שלו יש בית פדרד כזה, זה משטרת, נקרא ג'יפטליק, על שם כל האדמות, האדמות שלטון האוטומנים, זה משטרת הרוכבים, והיא הורחבה אחר כך עם מצודה, בסגנון של טיגר, זה המשך חיזוק בריטי, ויש שם בפנים ממש אורווה גדולה, רואים את כל העקלים וכולם. נחזור חזרה למטה לבקעה, היישוב מתחתנו, זה היישוב שנקרא מסועה, בסדר? דיברנו על המחוק, על הפתח של כל ג'בל רוחבה, שהיישוב ארגמן, ראשי תיבות אריק רגב וגדי מנלה. בסדר? הצד השני זה אריה גלעד, ומתחתנו נסיים ולומר כאן, זה המוצא האזורית בקעת הירדן, ויש את המפעל הקירור של קירור הבקעה של ואנונו, פה יש איזה בית אריזה ענק. רגע, איך קוראים לזה? אתם יודעים איך קוראים למתחם הזה? שלום ציון. איך? שלום ציון. על שם אריק שרון? השם המפלגה של הרקשורון, כי הוא עשה חקלאות. לא, אין. ציון, השם שלום ציון. הוא הקים מפלגה בשם שלום ציון. עכשיו רגע, כשאתם מגיעים פה, משפחה, בסדר? עם חברים, זו פגישה זוגית יפה, מגיעים, אתם רואים שם תחנה יפה, פרקוס מודיעין, הולכים שמאלה, יש פרגולה גדולה, ותורם את השן הזה עם סימון תפילין. מקיפים את השן, יש שם משהו, פינת ישיבה יפהפייה, אז זה מקום מומלץ. על המצור. כן, כן. נכון, אני כל משהו. מה שאתם רוצים? יאללה. עכשיו זה עיקר התוכן של הפה והאוזניים ופחות התוכן של הרגליים. אוקיי. איפה נתחיל? בוא נתחיל ברקע של החשמונאים. מג'דל בן נפדל. מג'דל בנאים זה אחרי אזור התעשייה של קריית ארבע. ככה, אין פה יוונים, בסדר? בואו, אנחנו חנוכה, אין פה יוונים. גם פה וגם בכלל בארץ אין יוונים. יש פה את האימפריה הפרסית, 332, אלכסנדר מוקדון כובש את כל העולם מהאינדוס ועד לכוש. זה מצווה של תת ממלכות שנקראות הדיאדוכים, היורשים, שמה הם עושים? רבים אחד עם השני. אנחנו מכירים את בית תלמי ממצרים ששולט בארץ ישראל עד שנת 200 לפני הספירה, ובית סלבקוס מאנטיוכיה בסוריה שכובש אותה בשנת 200, כל מיני הלוך חזורים. הם לא יוונים, הם סורים, הם מצרים. למשל קליאופטרה היא תלמאית, מגיעה אחר כך, כן? אבל זה הסגנון. התרבות היוונית מאוד תופסת חזק את כל האזור. קחו למשל לדוגמה שאנחנו מן הסתם לובשים בגדים בסגנון אמריקאי שמיוצרים בסין. אנחנו גם מאוד מושפעים מהתרבות, אם אנחנו רוצים לשים לזה לב או לא. ואז, באיזשהו שלב, הרוב היהודים בארץ מיישרים קו מי פחות ומי יותר עם אותה תרבות כללית.
שהתרבות הזאת היא פגנית, כלומר, מבחינתה, האם אתה זהוס או יופיטר או בעל וזה, זה הכל סבבה ולא מזיק לתת קורבן לזה ולא קורבן לזה, למרות שאני במפלגה שלו יותר או בקבוצת כדורגל שלו יותר, לא מזיק לשים אימור מפה ואימור משם. ליהודים זה לא יושב עד הסוף טוב, לחלקם לפחות, וזה מתפוצץ עם אנטיוכוס הרביעי ב-164. והחבר'ה שיושבים כמובן בכפרים שהם פחות מושפעים מהתרבות הגדולה, כי אם תלכו לירושלים של אז, הייתה עיר הלניסטית לכל דבר. והמרד הזה זה לא שהם כובשים 8 ימים, תודה רבה. חג לישראל, בואו נדליק נרות. זה דבר שהולך מאוד מאוד הדרגתי. ההצלחה של החשמונאים היא לא רק בזכות מה שהם עושים, אלא הרבה מאוד בזכות הצרות של הסלבקים באנטיוכיה. למשל, הרומאים שנושפים להם בעורף מהצד השני. מתחילים, מתפשטים לאט לאט. בכל מקרה, מתתיהו לא בדיוק שולט, אבל מניף את מנס המרד, אחריו יש פה את השושלת, מי שרוצה לראות, אחר כך יש פה את כל המערך של השושלת של החשמונאים. מתתיהו מתוארך ל-167-166 לפני הספירה, פחות או יותר. יורש אותו כמובן בנו יהודה, מכבי, 166-160, שהוא נהרג בקרב, מחליף אותו אחרי הפסקה מסוימת. יונתן, 155-142, ושמעון הוא זה שהופך את זה לעסק מסודר. הוא הדיאדוך המקומי, נקרא לזה, 142-134. אלה חמשת הבנים. הדור הבא, יוחנן הורקנוס הראשון, 134-104, שימו לב, 30 שנה של שלטון. מלך אחד. זה דור. זה דור פלוס. אתם יכולים להבין שהבן אדם הזה יכול לעשות הרבה, וכנראה שהוא עשה, אחרת הוא לא שורד. הוא באמת מתחיל להרחיב את גבולות הממלכה הזאת ולדחוף הלאה. כובשים את אדום, אזור בית גוברין של היום לצורך העניין, מגיירים אותם בכוח. עושים פשיטות לגליל. כנראה שהיום בחפירות האחרונות רואים גם חורבנות רציניים של החבר'ה של אנשי צור בגליל המזרחי. תל קדש למשל, פשיטות לכיוון הזה, ואיפשהו בן יוחנן הורקנוס הראשון בסביבות 110-104, או בנו יהודה אריסטובולוס הראשון, 104-103, ושאותו יורש אלכסנדר ינאי 103-76 לפני הספירה, כובשים את הגליל ושולחים גם יהודים להתנחל בגליל. לכן קוראים ליהודים יהודים, כי הם באים מיהודה. בסדר? ולא ישראלים או כל דבר אחר כזה. יהודה אריסטובולוס זה 104-103, לא הרבה זמן, אבל האח שלו, אלכסנדר ינאי, 103-76, עוד פעם, הוא המלך החשמונאי הכי חזק. בתקופה הזאת החשמונאים מגיעים לשיא התפשטותם, עוד פעם על חשבון הפוליטיקה האזורית, כן? מה? הוא מגיע עד לדמשק, זה לא תחום שלטונו, כן? מה זה בדיוק תחום שלטון? זה לא שיש גדר, אנחנו אוהבים גדרות, אז לא היו גדרות. אותו יורש את אשתו, שלום ציון, כן, שלום ציון, אתם זוכרים, שלום ציון פה למטה. שלום ציון המכונה גם אלכסנדרה, מ-76-67. עכשיו, כאשר היא מתה, לא, סליחה, עוד לפני שהיא מתה מתחילות הצרות. עכשיו, בואו תהיו איתי, זה קצת מסובך, אני עכשיו מתחיל מפה את ההיסטוריה שקשורה דווקא לאלכסנדריון. סרטה באלכסנדריון, איפה שאנחנו יושבים. וזה די ארוך. אנחנו מניחים שאם קוראים לזה אלכסנדריון, זה על שם? אלכסנדר ינאי. אפשרות השנייה? אלכסנדרה אשתו. איפשהו שם תחילת המאה הראשונה לפני הספירה. האזכור הראשון שאנחנו מכירים את המקום הזה, זה יוסף בן מתתיהו אומר, כאשר שלום ציון אלכסנדרה מעבירה את השלטון לילדים שלה, 3 מקומות היא שומרת לה. מחבר,
אלכסנדריון ואורקניה. כי שם היו אוצרות סגולתה. זה מה שיוספוס כותב. כלומר, אנחנו יודעים שבשלב הזה, בסביבות 76 לפני הספירה, סליחה, 60 לפני הספירה, זה כבר מבצר בנוי. כאשר הבנים האלה, אריסטובולוס והורקנוס השני, מתחילים לריב אחד עם השני. הורקנוס השני חובר לנבטים, וספציפית לאנטיפטר, שהוא אבא של הורדוס, ואריסטובולוס יוצא נגד, יוצא מהצד השני, והוא יוצא נגד פומפיוס, שמתחיל להגיע מהצפון, וכאשר הוא רואה שלא הולך לו, הוא הולך להתחבא באלכסנדריון, פה. מאיפה פומפיוס מגיע? מכאן. הרומאי. מהצפון, על דרך, על, הוא מגיע מכיוון דמשק, סקיטופוליס, בדרך שלו ליריחו וירושלים, עוברת מכאן. פומפיוס יושב, תדמיינו לעצמכם, אריסטובולוס יושב פה עם הכוחות שלו, פומפיוס יושב פה איפה שלמטה, אני מניח שיותר בג'יפטליק, כי שם יש מים, ומתחיל דיון הלוך חזור, הלוך חזור, כן, לא, תנאים, מסע ומתן. בסופו של דבר, אריסטובולוס מסגיר את המקום לידי פומפיוס ונכנע לו. ואז הוא בורח ליריחו, נתפס ביריחו ונשלח לרומא ומוצג בתהלוכה ברומא. זה שנת 63, ובשלב הזה הרומאים משתלטים על יהודה. מכאן מתחילה התקופה הרומאית ממש. פומפיוס תומך בהורקנוס, שהופך להיות כהן גדול. כן? בסך הכל זה היה חשמונאים. אריסטובולוס, שברח מאחיו הורקנוס, מפסיד פה לפומפי. כן, פומפיוס. לפומפיוס. ואז פומפיוס מגיע כבר לירושלים. מגיע כבר לירושלים. ואז הוא גם מנצח את הורקנוס השני? לא מנצח. בשלב הזה פומפיוס... שניהם באים אליו, הם יודעים מי הכוח הגדול, ושניהם מחפשים את חסדיו של פומפיוס. הוא בחר בהורקנוס. בחר בהורקנוס, והורקנוס הופך להיות כהן גדול, לעומת אריסטובולוס שנמצא בשבי ברומא. כאן אלכסנדרוס, אני יודע שזה מבלבל, אין מה לעשות, בגלל זה אני גם רשמתי לי, אלכסנדרוס הבן של אריסטובולוס, הנכד של אלכסנדר הגדול, בורח מרומא ומבצר את אלכסנדריון עוד פעם. יש לו קרב בירושלים. ו... הנכד של אלכסנדר הגדול? כן. אלכסנדר ינאי, סליחה. כולם על שם אותו אחד. תודה. יש לו פה קרב בירושלים, ואז הוא בורח לפה, ומרקוס אנטוניוס, זה שאתם מכירים עם שייקספיר, או שם פה מצור על כוחות של אלכסנדרוס באלכסנדריון. בשלב הזה, פומפיוס, בתוך כדי זה, פומפיוס והשליט המקומי שלו, גביניוס, עושים סדר, מצמצמים את ממלכת יהודה, מחלקים אותה לכל מיני חלקים, קליאופטרה, כל מיני כאלה דברים, ונשארת ממלכה הרבה יותר קטנה. אריסטובולוס, האבא, שנייה, רגע, שנייה, תן לי לגמור את הרצף. אמרנו אלכסנדרוס הבן של אריסטובולוס בורח מרומא לפה, אחר כך אריסטובולוס האבא, גם הוא בורח לאלכסנדריון מרומא, ונכנע לאחר יומיים. לפה. לפה. אתה כבר רגיל את זה. כן, לא נגמר. אחר כך אלכסנדרוס הבן שלו שוב בורח, אבל שם הוא מפסיד את הקרב בתבור, וזהו, שם מוציאים אותם להורג. כן. אז בסוף האבא, אריסטובולוס בורח לכאן, מרומא. כן. ומה קורה, מה זה, מי מנהל את הקרב בתבור? האבא שלו, אלכסנדרוס, בורח אחריו, מאוסף כוחות. האב והבן מתחבר. כן, האב והבן, כל אחד בורח בזמנו הוא מרומא. ומגיעים בסוף לתבור, לקרב ביחד? בקרב בסוף הוא בתבור. של אבא והבן ביחד? של אלכסנדרוס. רק של אלכסנדרוס. כן. ואיפה אלכסנדרוס? לא יודע איפה אריסטובולוס באותו זמן. רגע, אבל זה עוד לא נגמר. אנטיגונוס, הבן של אריסטובולוס, הנכד כאילו,
בא ליוליוס קיסר ואומר לו, בוא, אתה ממליך אותי במקום את הורקנוס. אני בצד שלך. כי פומפיוס הוא בצד של הורקנוס, אז בוא אני אחבור אליך ואני אתן לך את הכוחות היהודים לטובתך. יוליוס קיסר לא מסכים לזה, אנטיגונוס עובר לפרטים, האויבים הקבועים של הרומאים, ומפסיד למי? להורדוס. הורדוס בשלב הזה מתחתן עם מרים בת אלכסנדרוס בת אריסטובולוס. אתם עדיין עוקבים איתי, כן? כי אני לא. בשנת 40 לפני הספירה, אנטיגונוס מנסה שוב פעם לעבוד עם הפרטים, הם מצליחים לתפוס את ירושלים, הורדוס בורח עם הסיפור המפורסם של הרודיון, ושולח את אח שלו פירורה לשקם את אלכסנדריון. הפעם זה הורדוס בונה, עם הדרך אח שלו. הורדוס חוזר בעזרת הרומאים ומנצח, אנטיגונוס נכנע, מוצא להורג ברומא. הורדוס שולט. הוא התכוון במקור להצטרף למרק אנטוני נגד קיסר, אבל בדיוק הלך להילחם נגד הפרטים, ואז הוא לא היה בסביבה. המזל שלו, כי מי שהפסיד זה, זה מרק אנטוני, ומי שניצח זה קיסר. ואז הורדוס הופך לצד של קיסר, למעשה ליורש שלו, אוגוסטוס. והוא מתחבר עם אוגוסטוס. בזמן הזה של כל המתח הזה, כן ייתנו לתמיכה, לא ייתנו לתמיכה, הוא מחלק את המשפחה שלו. את המשפחה האדומית שלו הוא שומר במצדה, ואת המשפחה החשמונאית שלו הוא שומר באלכסנדריון. איפה היינו? מי פה כמובן, הורדוס כבר שולט היטב, הוא בונה כמובן גם את זה וגם את מצדה, הרודיון וכל הדברים מחדש. 16 מרקוס אגריפה מגיע לפה כחלק מהסיור שלו באזור, ואז הורדוס הפרנואיד מחליט שהמושל של אלכסנדריון יוצא, עושה קנוניה עם הבנים שלו עצמו ממרים, אלכסנדרוס ואריסטובולוס, ואז הוא מוציא עליהם משפט דיבה ומוציא אותם להורג. המשפט הוא בביירות, מוציאים אותם להורג בסבסטיה, וקוברים אותם עם סבא שלהם באלכסנדריון. זה הדי תקציר של כל מה שקורה פה. עכשיו, ברור לכם, הרעיון היה לא שתזכרו את כל זה, מי שרוצה יכול לקרוא את זה, אבל הרעיון הוא שתבינו עד כמה הנקודה הזאת מרכזית בהיסטוריה של בית חשמונאי. הציר המרכזי שבית חשמונאי מבחינת כל המאבקים הפנימיים והחיצוניים, הוא פה בנקודה הזאת שבה אנחנו עומדים. וזה היה שווה לעלות בחנוכה לפה. הוא הורג אותה, הוא קצת הורג אותה, את אשתו, הוא הורג את מרים גם. קצת אחרי לדעתי שהורג את הבנים. ואז הוא גם שם אותה פה עם דבש. ואז הוא שם אותה באמבטיה עם דבש כדי לשמר אותה. פה. ואת אמא שלו שם בקיפרוס, נכון? שאלות על אלכסנדריון עד כאן. אוקיי, עכשיו בואו נפתח מבט רגע, מבצרי המדבר. זה שהמקום הזה מבוצר זה כולם, באמת לא צריך, הרגליים שלכם הוכיחו לכם, תעלות המים, אתם יכולים להסתכל, גם עכשיו רואים קצת עוד ממערכות המים, מי שמסתכל לכיוון הזה. וספציפית, יש זה רצף של מבצרי המדבר, שהם, יאללה. מצדה. דוק הרנטל ביריחו. הורקניה. מחבר, בעבר הירדן. הרודיון. הרודיון הוא שלב מאוחר. וקיפרוס. גם על... והדוק, הראשון זה הדוק. הדוק, כן. עכשיו, יש דיון שלם למה צריך את הדבר הזה. כאילו, אתם מבינים את המאמץ של לעשות את מה ש... תדמיינו לעצמכם מה זה לעלות לפה עם אבן כזאת על הגב. בסדר, אבל אתם מבינים את המאמץ, כאילו זה ש... אתם יודעים, המלך אמר אנחנו חייבים לעשות, זה נחמד מאוד, אבל המלך שרוצה, לא משנה אם הוא חשמונאי או הורדוס, הוא עדיין צריך להביא לפה
אני יודע, לקרוא לזה... אלפי עבדים. תשומות, לא, זה לא עבדים, זה פועלים. זה תשומות, אתה צריך לתכנן פרויקט. אתה לא בא ואומר, בא לי שיבנו לי. אתה צריך לתכנן, אתה צריך לממן. מי מאכיל אותם? הקטרים. אתה צריך להרים פה פרויקט, ותדמיינו מה זה להביא את האנשים שיבנו את הדבר הזה. יבנו את מערכת המים, ירימו פה את כל הפרויקט האדיר הזה. וזה רק אחד, מתוך רצף. למה עושים את זה? צריך סיבה מאוד טובה בשביל לעשות את הדבר הזה. עכשיו יש מחלוקת. יורם צפריר מצד אחד אומר שהמטרה העיקרית היא התבצרות. כלומר, זה מבצרי המדבר. למה עושים את זה פה? מכיוון כאשר אתה שליט, ואתה לא כל כך סומך על מי שמאחוריך, או אחיך שלידך, אתה צריך לבנות איזה מקום להתבצר בו. איזה מקום טוב להתבצר בו? יש לך שתי אפשרויות, או נגיד בירושלים, אבל אז מי שמסביבך יכול לאסוף הרבה מאוד כוחות. היתרון של מבצרי המדבר, שאתה משקיע הרבה מאוד מאמץ מלכתחילה, אבל כשאשר מישהו מגיע אליך לצור עליך, הוא צריך להשקיע פי 10. ולכן מבצרי המדבר. כלומר, יש פה גם ארמון, ויש פה גם מבצר, וכמו שאמרנו, גם אוצרות סגולתה. לעומת זאת, אופרה גורי רימון טוענת שמבצרי המדבר היו קודם כל כדי לאחסן את כל העושר, כי החבר'ה האלה ידעו שהאדמה לא בדיוק הכי יציבה מתחתם. זה לא אותו מתתיהו, זה כבר אלכסנדר, לא מתתיהו, כן? שומעים את הניואנס? אז הם צריכים להבטיח את השלטון שלהם. מה הדבר שהכי מבטיח שלטון? כסף וזהב. איפה אתה שם את הכסף וזהב? במקום כזה. ואחר כך אתה יכול ללכת לפומפיוס ולשלם לו וכן הלאה. אז אלה, זה הדיונים לפה ולשם. הכסף והזהב, בוא נגיד, אני באופן אישי, אם יש לי זהב ויגיע יומי, אני לא משאיר אותו באדמה. אני... מה? היא החביאה את האוצרות שלה. לא, היא שמרה, היא לא החביאה. רוב האנשים שאני חפרתי בדרך כלל דואגים לזה שהכסף שלהם והזהב שלהם יעבור לילדים שלהם. הגיוני. כן. מאז תחילת המתח של 7 לאוקטובר והמתח הבינלאומי, הזהב והכסף עלו ב-12%. זה לא השתנה אף פעם, שלא יודעים איזה מדינה תשרוד, אז הולכים להארד קרנסי. כן. וואי וואי. טוב, אני זה, עוד אני חייב לרוץ ויש עוד נקודה שאני, טוב, אני גזלתי מזמנכם. מסועות, מסיעים את המסועות, כתוב מהר המשחה לסרטבה לגרופינה. עכשיו שימו לב, סרטבה אלכסנדריון, ויש ויכוחים איך זה עובד, כי לא רואים מפה את הר המשחה הרזיתים. יש לנו את קובת נג'מה שמסתירה לנו בדיוק. השערה של אדם זרטל, שהבסיס של הדבר הזה שאנחנו עומדים עליו, תראו, זה בנוי בצורה די מדורגת כזאת, זה מוזר. זה לא מבנה ריבועי, אלא יש מין בליטה כזאת, שזה בנוי בצורה מדורגת כזאת, אנחנו עוד מעט נרד דרך שם ותראו את זה. זה בסיס של מגדל שעמד פה למעלה, ועליו היו מסיעים מסועות. זה עדיין לא פותר את העניין, כי בכל מקרה רשימה של 5 או 6 מקומות, זה לא מספיק מהר המשחה ועד לבבל. עדיין לא רואים. אבל גבוה. אבל כתוב שם, אני חושב, במשנה באיזשהו מקום שהיו נקודות ביניים. אז ברור שחייבות להיות נקודות ביניים. גם שהשומרונים היו מפריעים להם עם הנקודות ביניים. אז ברור שהיו נקודות ביניים, זה דבר ראשון. אז זה נקודות עיקריות לאורך הזה. בא, אתם יודעים, כמו שאתה אומר למישהו מפה לפה, מפה לפה. אתה לא אומר את כל הפרטים בדרך. אישית, אם תשאלו אותי בסוגריים, אין לי שום סמכות ושום הבנה בנושא, אני חושב שזה סיפור יפה, אני לא באמת חושב שככה הודיעו את החודש. אבל זה רעיון יפה. זה מאוד רומנטי, בטח לדמיינו פה בלילה, טוב, עוד מעט ראש חודש. זה נורמלית להעביר מסרים בזמן הזה, לא? זה דרך רומנטית להעביר מסרים. אתה משתמש, יש דברים כאלה, אבל כמה, תראו, אם אתה במורס, אתם מבינים שבמורס
מפעיל מיומן של מורס יכול להעביר באמת הרבה מאוד מידע. אבל מורס יש לו אפשרות לעשות עיבובים, או נגיעות חשמל או משהו. קו נקודה וזה. אבל אתה, יש לך מדורה, נו ו... עכשיו גם, גם... אתה לא רואה. כאילו, כן, כמה אתה... מידע הוא רק כן ולא, עוד פעם. לא צריך פה יותר מדי להעביר מידע. כן, אבל... בוא נגיד, אתה... עכשיו, אז מה אתה אומר? זה אומר שאתה... אני קצת מנסה לחשוב, כן? יש לך עשרות תחנות מפה ועד בבל, בכולם אתה שם כל חודש, לקראת סוף החודש, כמה אנשים שישבו בראש ההר שלושה ימים, ויחכו עד שהם יראו את האור. לילה אחד, למה שלושה ימים? איך אתה יודע שזה באותו לילה? לא. בסדר, אבל הבן אדם צריך לחכות שם, הוא לא יודע אם יקדשו את החודש או לא. אתה צריך... הוא מחכה בבית, מתקשרים אליו. אני לא יודע. אני שואל אבל שאלה אחרת, האם יש תיעוד במקומות אחרים שהם משתמשים במשואות או שזה דבר ש... זה יש דברים כאלה, אבל באמת ברמה של לא יודע מה, קו אדריאנוס שמרימים איזה מדורה כדי להודיע שיש בעיה. התראה כללית כזאת. זה לא בלתי אפשרי. יש לנו בוודאי גם את הסיפור שאין לנו ספק עם לחיש. מסורת לחיש, כן. מאוד מומלץ עוד פעם לקרוא את הספר של בני בגין בנושא הזה. זה בוודאי משמש. האם בדיוק ככה העבירו את החודש? אולי, לא יודע. הלאה. תראו, יש פה שילוב של הימים האלה, הזמן הזה, והמקום הזה. באמת אני חושב שאם עמיתים לטיולים אוהבים להכיר את ארץ ישראל, אוהבים את ארץ ישראל ברגליים, עשינו את זה יפה היום. ואם אחד באמת המקומות הכי ראויים, כלומר, אם מדברים על חשמונאים, אז זה המקום להיות בו בחנוכה. מה אפשר לראות פה ב... יפה. אז מה שאנחנו עושים עכשיו, אנחנו מתחילים לרד מפה. מה, אף אחד לא חפר פה. כל הבורות הגדולים האלה שאתם רואים פה חשופים, הם כנראה כבר בני 200 שנה. אף אחד לא יודע בדיוק מי עשה אותם ומתי ומה חשפו פה. לא הייתה פה חפירה מסודרת מעולם. הדבר הבא שאנחנו כן נעבור בדרך הוא מבנה פריסטילי, כלומר חצר עם עמודי לב, שיורם צפריו חפר בפני 40 שנה, חפירה קטנה. וכל מה שיודעים מהחפירה הזאת שלא פורסמה מעולם, זה שיש שם כותרות שאופייניות לחשמונאים, והבנייה של החצר הפריסטילית שאופיינית להורדוס. די מעט. מה זה פריסטילי? מוקף עמודים. אנחנו נעצור שם ואני אראה לכם, מי שרוצה. את אלה אספתי בדרך. אם מדברים על מתאבינים ולא יודע מה, זה בסיס וזה ידית של אמפורה, יין, יבוא מיוון. זה אופייני דווקא לתקופה הזאת שהיא התקופה הלניסטית. זה סביר להניח שיין ששתו בארמונות החשמונאים, יבוא אישי מיוון. לא ייכנס להם לאתרוג. היו תקופות שהיינו מייצאים יין. היה גם, כן, אחר כך גם מייצאים יין. בסדר? כל הבנייה עם הציטוט, תסתכלו עכשיו, אתם תראו שיש פה אבן רחבה, אבן צרה, ראש פטין עם הבליטה, ציטוט שוליים בולט, אופייני לחשמונאי אבל לא הכרחי. אבל זה מתאים למה שיש פה, זה הגיוני, ואנחנו עם כל הרקע ההיסטורי אנחנו בסדר גמור. בסדר? אז לעבור פה, להסתכל על בסיס המגדל, כן בסיס של מגדל של מסורות, לא בסיס של מגדל של מסורות, ונרד לחצר הפריסטילית. אף אחד לא חפר פה מעולם. כי זה נורא מסובך. תחשבי מה זה להביא לפה לא רק בן אדם, אלא גם ציוד חפירה. דיברו איתי דווקא לפני איזה 5 שנים בנושא. אורית פלג ברקת, ובסוף היא הלכה לחפור בחור בת מדרס. כן, היא רצה לחפור פה עם יעקב קלמן. יותר קשה לחפור פה ממצדה? כן, בטח. למצדה אתה מגיע לבסיס הסוללה, עם רכב בלי בעיה. גם פה אתה מגיע עם רכב. זה לא בלי בעיה. זה 4x4 רציני, שם יש כביש. טוב, אני מציג פה תוך כדי שאנחנו הולכים. יש כביש, עשו את הכביש בשביל החפירה. נו, יפה. אתה יודע...
ידין יכל להרים כביש ולהרים את צבא הגנה לישראל שייתן לו לוגיסטיקה למצדה. אני לא. אז אתם רואים פה את הבסיס, עוד פעם, אנחנו לא יודעים מי חשף את זה, כן? ברור שמישהו חפר ודחף את כל זה הצידה. אנחנו לא יודעים מי עשה את זה, זה כנראה לפני כמעט 200 שנה. המבקרים של גרן וה-PF כבר מציירים את זה. זה כבר חשוף, ואתם יכולים לראות את הבניית ראש פטין, אבן צרה, אבן רחבה, אבן צרה, אבן רחבה. חלק, אתם רואים פה אבל של האבנים לא אחידות, הם לא כולם עם אותו בדיוק ראש פטין. חלק מוחלקות, חלק לא, יכול להיות פה גם שימוש משני, וכל הקטע הזה של רעידת אדמה פה מאוד מתבקש, הרי כאילו דבר כזה יושב במקום באמת מאוד רגיש לרעידת אדמה, ואתם יכולים לראות איך כל זה גולש לו לצדדים, עצם זה שזה הצליח לעמוד ברמה הזאת, זה כבר מכובד. אני מקווה שזה יעמוד גם את רעידת אדמה הבאה. כן. זה חשמונאי. יש לנו איזה מאמר קצר של 3 עמודים בקדמוניות, וזה כל מה שאנחנו יודעים, וחבל שכך. מפה, מכאן ימינה. כן. פה. אנחנו נמצאים במדרון המזרחי, שבו היה המדרון הבנוי שלמעשה של ההר. כל המפולות האלה הם מפולות של הבניינים, של הארמון, מדרגות הארמון, כמו שאנחנו מכירים במצדה. יש מדרגות הארמון הצפוני, וכל זה התמוטט. עכשיו, הסיכוי הכי טוב שזה באמת נהרס ברעידות אדמה, הדברים האלה. ראינו את הקירות הנטועים שם למעלה, ופה זה מאוד מאוד ברור שיש פה שקיעה שהיא גדולה. זאת אומרת, זה גובה הרצפה, מה שהתשתית רצפת הפסיפס, ואפשר לראות איך כל המשך הרצפה נטוי בצורה כזאת, כאשר הצד השני של החצר הוא באיזה חצי מטר, מטר יותר נמוך. כלומר, כל החצי הזה שהיה מן הסתם על מילואים כלשהם, שקע. כאשר דבר כזה, חצי בניין שוקע בחצי מטר מטר, אתם מדמיינים, מה קורה לכל העסק, איך הכל פה מידרדר וזה מה שקורה. זה היסוד, כן, של החצר, כאשר זה למעשה, פה זה חצר פתוחה, ומסביב העמודים עם עמודי הלב, אפשר לראות פה חוליית עמוד וחוליית עמוד לב, שעמודי לב בפינה, ומסביב מקורה כזה, כמו פרגולה כזאת מסביב, מן הסתם פתוח אל הנוף, כמו שאנחנו מכירים את בנייה הרומאית בכלל והורדוס בפרט, ועוד פעם, סיכוי מאוד טוב שמרקוס אגריפה והורדוס יושבים פה ומרימים איזה כוס יין טוב, עם הנוף. כן, עמודי הלב זה עניין טכני, כי אנחנו רואים את זה כלב, זה למעשה שני עמודים שפונים לשני הצדדים. עוד יותר, ארמון, כן, החלק של הארמון בזה, כן. בסדר? יאללה.